לדברים האלה. עם ההכנות והניקיונות לקראת הפסח מקבלים החוסכים את כל הדוחות הרבעוניים של קרנות הפנסיה, השתלמות, קופות הגמל. אנחנו חשבנו לנצל את התזמון לעשות סדר בכל הניירת, מה כדאי לבדוק, איזה ניירת חשוב לשמור בכלל, אילו זכויות קיימות בכל הדפים האלה. רינת מעוז יושבת פה, היא מתכננת פיננסית. צהריים טובים. וגם סוג של ספורט. גם. כן, בהחלט. תגידי, מי בכלל מסתכל בניירת הזאת? אז זהו, שמסתבר שסטטיסטית, מרבית החוסכים בכלל לא פותחים את המעטפות. אוגרים אותם, יש את אלו שמתייקים אותם בקלסר, וחבל, אני תמיד אומרת, כאן נמצא הכסף שלכם. זה החסכונות, זה לא חובות, זה חסכונות. כדאי לפתוח את המעטפה ולראות מה צברנו. על מה להסתכל? על השורה התחתונה, כמובן. לא רק. ולכן אנחנו כאן היום. קודם כל, במהלך אפריל, בתחילת חודש אפריל, נשלחים כל הדוחות הרבעוניים של הרבעון הראשון, של ינואר, פברואר, מרץ. עכשיו, מה מגיע אלינו הביתה? מה הן המעטפות האלו? מחברות הביטוח, מבתי השקעות, כל מה שנוגע לקרן פנסיה, ביטוח מנהלים, קופת גמל וקרן השתלמות. עכשיו, כולם בארץ, כמעט מרבית האזרחים חוסכים לפנסיה, בדרך כזו או אחרת, גם שכירים וגם עצמאים. עכשיו, יש חשיבות מאוד מאוד גבוהה לפתוח את המעטפות הללו ולבדוק מה נמצא שם. למה? כי אנחנו רוצים להיות בטוחים, להימנע ממצב שבו כשנגיע לאיזשהו מקרה של ביטוח, אז פתאום נבוא ונבדוק מה יש לנו. כלומר, אנחנו רוצים להיות מוכנים מראש. להקדים תרופה למכה. אבל לפני זה אנחנו ממשיכים עם רינת מעוז, שהיא מתכננת פיננסית, ואנחנו מדברים על כל הדואר שאתם מקבלים בתקופה האחרונה, הדוחות הרבעוניים של קרנות הפנסיה, ההשתלמות וקופות הגמל, הדואר הזה שאתם שמים אותו על שולחן העבודה שלכם ולא עושים איתו כלום, חבל מאוד. לכן רינת נמצאת איתנו כאן. את אומרת שצריך לפתוח וצריך להסתכל. על מה? על כמה וכמה דברים. קודם כל בואו נעשה הפרדה. יש כמה מוצרים פנסיוניים שבאמצעותם אנחנו חוסכים לפנסיה. יש את ביטוח המנהלים, את קרן הפנסיה ואת קופת הגמל, ויש גם קרן השתלמות. כל מוצר כזה יש לו יתרונות וחסרונות, כל אחד צריך להתאים לעצמו את המוצר שנכון עבורו. עכשיו, מה הם המוצרים למעשה? המוצרים הפנסיוניים מורכבים גם מחיסכון וגם מביטוחים. כלומר, כל מה שאנחנו מפקידים מדי חודש, חלק מזה הולך לחיסכון, לפנסיה, וחלק מזה הולך עבור כיסויים ביטוחיים. כשאנחנו פותחים את אותם מעטפות, קודם כל נסתכל מה רשום לנו למעלה. האם מדובר בקופת גמל, בקרן השתלמות, בקרן פנסיה או בביטוח מנהלים. עכשיו, מה נבדוק בהם? מה? נבדוק, ראשית, מהם הכיסויים הביטוחיים שיש לנו. בעבור אילו ביטוחים אנחנו משלמים. עבור זה אובדן כושר עבודה, ביטוח חיים, ביטוח ריסק. במקרה של קרן פנסיה זה ביטוח שאירים. הכוונה לביטוח, לתת פנסיה לילדים עד גיל 21 במקרה של פטירה. כן. הגיעה אליי אישה שבעלה נפטר, והיא לא יודעה שבביטוח מנהלים שלו יש ביטוח חיים, שהוא גם נקרא ביטוח ריסק, שלמעשה מגיע לה הרבה מאוד כסף, היא לא יודעה שזה שתול בפנים, בילדין בתוך ביטוח המנהלים. וחברת הביטוח לא ממש התנדבה לספק לה את המידע הזה. בלשון המעטה. אז מה היא באה לבדוק? האחריות היא למעשה על החוסך עצמו. כלומר, החוסך באמת כדאי מאוד שידע מה יש לו בכסף שהוא חוסך. עכשיו, אני תמיד אומרת, אלו הכספים שלנו והזכויות שלנו, כדאי לדעת מה הם. לפעמים אפשר לראות, או שאולי תמיד אפשר לראות, כרגע הסגרתי מה אני עושה עם הניירת שמגיעה אליי. כן. לפעמים אפשר לראות מה אחוז הרווח שעבר ברבעון האחרון, או בכל השנה. אבל מה זה אומר לי אם אני רואה שקרן ההשתלמות שלי הרוויחה 3%? אולי זה נפלא בשוק של היום? אולי יש קרן אחרת שמרוויחה 10%? מה אני יודעת? אוקיי, אז בנושא של קופות הגמל וקרנות השתלמות יש אתר אובייקטיבי של משרד האוצר שנקרא גמלנט. כשאת מקבלת דוח של קופת גמל או קרן השתלמות, דבר ראשון, בואי תבדקי באיזו רמת סיכון נמצאת הקופה שלך. האם יש שם הרבה מניות? או שזו קופה סולידית יותר. הרבה מניות. אני אוהבת הרבה. יש היום באמת מאות מסלולים בבתי השקעות, בחברות ביטוח, באותו אתר גמלנט של משרד האוצר אפשר לבדוק במה הקופה משקיעה ומה הייתה התשואה שלה. כן. ושם למעשה את יכולה להשוות את התשואות. מה זה תשואה טובה? תלוי מהי רמת הסיכון. ותלוי בבורסה במהלך השנה האחרונה. עכשיו, דבר נוסף שבאמת חשוב מאוד להתייחס אליו זה כל הנושא של דמי הניהול.
שזה איזשהו נעלם כזה, שלא תמיד יודעים על מה משלמים וכמה ומה המקסימום. אז בואי נעשה סדר, שכל הצופים שלנו בבקשה. ידעו בדיוק מה לבדוק. המקסימום שהחוק מאפשר לחברות הביטוח ובתי השקעות לגבות בקופות גמל וקרנות השתלמות הם 2%. 2% ממה? 2% מהצבירה. נאמר שצבר בקופת גמל קרן השתלמות 100,000 שקל, 2% מה-100,000 שקל את תשלמי מדי שנה. זה המקסימום. כל אחד מהצופים שלנו שמקבל את אותם דוחות, שיוודא בבקשה שהוא לא משלם את המקסימום. וזה אומר שהוא לא משלם את המקסימום. שהוא משלם הרבה פחות. וזה אומר שירים טלפון לסוכן הביטוח או לחברת הביטוח וינהל משא ומתן. אני משלם כרגע את המקסימום, בואו תראו איך אתם יכולים לבוא לקראתי. כי אם לא אני עוזב, ואין בעיה לעזוב. אתה פשוט אחת לחודש, כל עמית יכול בקופת גמל או בקרן השתלמות לנהל את הכספים שלו. העמית הוא זה שבוחר את הגוף שמנהל את הכספים שלו, את רמת הסיכון. ואין כנס עזיבה, כנס פתיחה. בשמחתנו הרבה, אין כנסות ואין עמלות, וכדאי לנצל את הזכויות האלו. זה בכל הנושא של קופות גמל וקרנות השתלמות. ודמי ניהול. ודמי ניהול. עכשיו, בקרנות פנסיה וביטוחי מנהלים, למעשה, דמי הניהול נגבים פעמיים. מההפקדות השוטפות שאנחנו מפקידים מדי חודש, וגם מהצבירה שנצברת לנו לאורך השנים. פעמיים. יש לי הרגשה שמרמים אותי בגדול. בחיים לא בדקתי. אלה שלא בודקים... לא רק את, אף אחד לא בודק. אני אומר לך, אף אחד לא בודק. אני למדתי את התחום הזה, זה היה חלק מהתואר שעשיתי. מימון, שוק ההון. אף אחד, ברגע שאומרים את המילה קרנות, אנשים מקבלים שוק. אלה נכון. לא בודקים. אבל חבל, כי זה לא תורה מסיני, לא צריך להקדיש לא לזה צריך כמה לפחד ימים. מזה. ממש, ממש לא. את כל הניירת צריך לשמור. כי אם את מקבלת את הדוח השנתי, זה לא אוגד בתוכו, תומן בחובו את הרבעונים שקיבלת בסוף כל רבעון? לא, ואני גם אסביר למה חשוב לשמור. מכיוון שהתקנות, גם של המיסוי של מס הכנסה, משתנות הרבה מאוד פעמים. בכל שנה הכסף נצבע בצבע אחר. כשאת מגיעה לפרישה, ואת חושבת שאז את תבואי לפקיד המס, ותראי מה את צריכה לשלם, ותנסי לתכנן לעצמך את הפרישה. ולא, חשוב לשמור את הניירות האלה כדי שידעו מהן ההטבות שמגיעות לך שנים אחורה. עכשיו, זה באמת הטעות של מרבית החוסכים, לצערי הרב. הם חושבים שרק כשיגיעו לפנסיה, אז יעשו את אותו תכנון, וצריך לעשות אותו הרבה הרבה לפני. צריך לוודא שכל הדברים האלה מעודכנים הרבה לפני. ניתן דוגמה נוספת. פסח למעשה זה חג של התחדשות. אז בואו נתחדש גם בתחום הזה. הרבה מאוד אנשים, מרוב שהם מתעלמים מהדברים האלו, שוכחים לעדכן, וחשוב מאוד לעדכן סטטוס משפחתי. אם יש ילדים נוספים, הגיע אליי שוב אישה, שבעלה רשם בביטוח מנהלים, כשהם רק התחתנו, אשתי עם תעודת זהות והילדים, כי לא היו להם עדיין ילדים והם לא ידעו כמה יהיו להם. וכשהוא נפטר, אז היא הייתה צריכה ללכת ולהוציא צו הרחבה מיוחד, להוכיח שאין לו ילדים נוספים מחוץ לנישואים, כי לא היו רשומים שם תעודות הזהות. זה דבר נוסף שחשוב לשים אליו לב. עכשיו, קרנות פנסיה, זו למעשה תקנון חד צדדי של משרד האוצר. שם, כמו שאמרתי, דמי הניהול הם גם ההפקדות השוטפות וגם הצבירה. אגב, המקסימום מההפקדות השוטפות הם 6% ומהצבירה זה 0.5%, ככה שכל מי שמקבל את אותו דף, סביר להניח שמשלם את המקסימום, אם הוא מעולם לא ניהל משא ומתן על זה. והמשא ומתן הוא לא כזה קשה, אוקיי? פשוט מרבית האנשים מתעלמים מזה, ואז כל השנים משלמים הרבה מאוד כסף וחבל. עכשיו, באותה קרן פנסיה, יש כמה וכמה דברים שכדאי מאוד לבדוק. יש מסלולים. הגיעה לבחורה צעירה בת 35, שאני רואה שיש לה למעשה ביטוח שאירים, שזה אומר שאם חלילה קורה לה משהו, הילדים שלה עד גיל 21 יקבלו פנסיה ובן הזוג. אבל היא רווקה, ואין לה ילדים, באותה שנה היא שילמה כמה אלפי שקלים, וכל השנים אחורה גם כן. אז שכל אחד שיש לו את קרן פנסיה יוודא, אם הוא רווק, שהוא לא משלם עבור שאירים. כן. יש מסלול שהוא מוטה חיסכון, מסלול שהוא מוטה אובדן כושר עבודה, ביטוח וכן הלאה. חשוב לבדוק באיזה מסלול את נמצאת. בקטעים האלה אני אומרת, חייבים איש מקצוע.